רציתי לשאול אותך, פיליפ, בעקבות הדברים היפים של יורם עליך כאן, הוא דיבר על היהודי בשירים שלך, בוודאי שהעולם היהודי שהיה והעולם היהודי שמלווה אותך והשורשים מופיעים. אתה בוודאי במשהו עברי, משום שאתה כותב שירה עברית, בעברית, אתה משורר עברי. רציתי לשאול על הצד אולי ככה השלישי, מה ישראלי בהוויה של השירים שלך? מה ישראלי בך לתחושתך? מה מרכז הכובד? יורם אמר שכל כך התמזגת כאן, אז האם אכן? כן, במובן זה אני ישראל טוטל. והרגע, אחד הרגעים המאושרים בחיי היה באירוע חסר חשיבות לחלוטין. לפתע הבהיר לי, ואני אספר אותו, שהוא שווה, הוא ידגים יותר מכל דבר אחר. זה היה בכינוס שירה דומני ב-2002, אולי ב-2004, הזמן תעתע הקנית, שבמסדרון איזשהו פולני, שלפות על פי אורך סקנו, היה צריך להיות מבוגר בני בשנים לא מועטות, ושוחחנו, הוא עשה לי הערה במשהו, שאם אני אתמצת ואומר, אז אני יכול להישמע כאילו, כן, יהודי, אבל איזה בחור נחמד. מיד קפץ פולני אחר בגילו, ופיזית תפס אותו בגרון. אתה רואה את הרעל הזה שנובע מאיתנו? מה, אנחנו לא מצליחים להיפטר? אז אותו אני אומר, לא, לא, אני אוהב את הבחור הזה כאילו היה בני. הם התחילו לריב זה עם זה, ואנשים הצטרפו ובסוף אמרנו, ומה אתה אומר? וזה האושר הגדול. אמרתי, לי לא אכפת, אני תייר פה. אם זה היה שווה, רק בשביל הרגע הזה, לומר אותו, אני תייר פה. או שאני לא רוצה לומר פה, יש בוגברות משהו באנגלית או בפולנית שיותר טוב מביע את הדבר הזה, אבל בדיוק באותו רגע, זה היה שווה עץ בשביל הדבר הזה, להגיש, אני אורח פה. ובאמת, אם את כל הדברים פולנים, אין לי שום תאגוע לפולין. פיריון. אני לא רוצה לסור, בניי ואולי יתניסו לרמוז בו נסרם, אני יש לי קשר עמוק לתרבות פולנית, לא לפולין. זאת אומרת, אלמלא אותו עניין, שהטלוויזיה הפולנית החליט לעשות סרט על חיי, והיה קונגרס שירה שהזמין אותו ונסעתי, לכן שאני הלאה לא הייתי נוסע. פעם לפני זה ראיתי, אני לא רציתי להביא את עצמי. ודיבר לי, אתה לא שונה בזה, למה לא שאתה יליד הארץ. אני לא רציתי. זאת אומרת, אין לי, לתרבות כן. הייתי אומר, גם לא לתרבות פולנית ככללותה, אלא אותו חלק בתרבות שאני גיליתי, אני איפה גיליתי את זה? אני גיליתי את זה בעצם לא בארץ, לא בפולין, זה בחנות ספרים עתיקה, סנט מרקס, בווילג' שיום אחד בשנות ה-80, בסנדי, שלא היה קונצרטים להסתלק אליהם, דפדפתי ויקר מדי להסתובב בחוץ, נכנסתי לחנות, ואז גיליתי ספר, תרגומי שיריו של הרברט לאנגלית, שעשה אותם מילוש. והספר הזה היה כמו רגע מכונן, כלומר שבאותו רגע גיליתי משהו שהיה חסר לי כל הזמן, הרבה זמן היה חסר לי, לגבי מה אני רוצה לכתוב ומה בדיוק מתאים לי הטון, הנושא ההתייחסות. זאת אומרת, לכן אני לא הייתי אומר תרבות פולינו שלמה, זאת אומרת, אני לא מתעמק ולא קורא בשירה פולינית בין שתי מלחמות, אבל אותו דור של אחר השואה, משום שאני מוכר בצער גדול לומר שהאסון הנורא שירד על העם היהודי, שלצערי זה, של הכחדת יהדות, תרבות אירופה יהודית טוטלית, וכמעט הכחדה טוטלית שלנו, יש לו ביטוי קטן ביותר בשירה העברית של החררה, וזה ביחס לאותה, ודווקא שם, בקרב הגויים הפולנים, אני אפילו מצאתי בהרבה יותר התייחסות וחמלה לאותו אסון שירד וסתר וסתר, ומה שעוד מצאתי שם, מה שהיה מאוד חשוב לי, זו הלשון, הדרך להתמודד עם החומרים האלה. לכן אותם המסוימים היה לא התרבות הכוללת. אז לצורך בדיחות הדעת, אנחנו פולין פה ושם וכן הלאה. אין לי לעז, אין לי יותר מדי. ובדרך כלל, היחסים, הפגישות שלי עם פולין בשנים עברו, תמיד הגיעו לאותו מבוך, נקודה סופית שלא היה. הנה תיאור מסוג זה שיבהיר את הכל. כינוס מדעי בביירות, שנה היא 1993, בכינוס באלה, כמה פולנים היו מוורשה וטיק צ'אק פילים שאני יודע פולנית, ואמרו לי, נו, פיליפ, בוא נלך לבית קפה. הייתי מנהל בקיץ בגרמניה, שמש שוקעת במוחר, ב-8 הופענו בית קפה, משהו כזה. ו-in no time שהביאו לנו את הדברים, פולנים התחילו להתחרות זה עם זה, איך משפחתו הציל היהודי.
זה כבר התחיל לעלות לי מפלס עד לפה, וברגע מסוים, אהה, אמרתי, אם כך אני מבין, הכל עכשיו התבהר לי. טוב, תודה לך על השיחה, אמר, מה התבהר לך? מתייחס שהיו על כל יהודי בפולין, היו שבעה פולנים, אז בדרך פולנים קראו את היהודים לגזרים כשהם נלחמו, זה עם זה, מי יציל אותו. ויצאתי מבית הקשה. והלכתי משם. במובן הזה, אני רציתי לפגוש את הפולן שבר, משפחתי לא הציל היהודים, לא אכפת לי מיהודים, תסלח לי, יש לי אולקוס, או יש לי פטריה ברגל, ואתה לא מעניין אותי. אני רוצה ללחוץ את ידו של הפולני הזה. אבל אני אומר, כי אותו סמיכות, כי נפשים לשייך את זה, בניסיון האנושי הרגיל, לקטלג מישהו, מאוד עושים את זה. אני אענה לך את זה אחרת. הדבר הזה בא מצורך אחר, כי אם הייתי צריך להגדיר את עצמי, לא הייתי קורא לעצמי משורר, אני אומר, היסטוריון משורר, או הייתי קורא פילוסוף משורר, כי מה שרציתי לכתוב, בעצם במובן מסוים, כי אהבתי הגדולה כל השנים הייתה להיסטוריה. ומה שרציתי באיזשהו דרך, בצורה היסטורית, להעמיד זיכרון ליהדות אירופה, אבל לא זיכרון, כמו שהייתי אומר, אומנותי במובן מסוים כדי לעשות את זה. ושאני מחיפשתי מהי הדרך כדי שניתן יהיה להתמודד. כי בניגוד לפעמים לשמלט שמרים בתמונות, כאילו כל היהודים לפני המלחמה, היה להם קפוטות, והיו בשטטל נופלים, חלק הארי של נאמר יהדות מזרח אירופה של פולין, של 3.5 מיליון יהודים, גרו בערים הגדולות. הם היו אנשים מסורתיים במידה מסוימת, אבל לא אנשים דתיים. הם כן אכלו שינקן, וכן אכלו זה, ולא הפריע ללכת ליום לבית הכנסת בימים הנוראים או נוראים פחות. היה אותו מין שילוב, אף אחד, לא היית צריך לבחור בינארית 0-1 על כל הספקטרום הזה. למשל, אני, שאבי היה אנטי דתי לאחר המלחמה ומולם לא שמעתי ממנו כלום, לפתע, בשנה הראשונה כשעלינו פה, ועשרה חודשים לאחר מכן היה פסח, אבי פצח בזמירות פסח, אני ממש הייתי המום, כי מעולם לפני זה לא שמעתי, וזה לא מפתיע שבפולין לא עשינו דברים כאלה, סכנה מסוימת או אולי לא, לא היה זה. ואותו דברים שקיו, פה היית צריך להחליט כך ואחר. אז חיפשתי הרבה, ודווקא אצל הגויים הפולנים בשפה, אצל מילוש או אצל זה, גיליתי משהו בלשון, בצורת ההתייחסות החומרים, האנליטית הייתי אומר, שחפה מרגש חיצוני כביכול, מצאתי את זה, ומישהו אחר שמובן זה היה לי לעזר גדול, הוא אדם שונה לחלוטין. גוי קדוש בשם קונסטנטין קוואפיס, שהקים זיכרון אדיר לתרבות ההלנית, משושמות, ויושפו במקום שכוח אל, בקפה צדדי, באלכסנדריה, שביום הוא פקיד במחלקת השקיה, ומהצד עושה אקסטרה כסף במניות, והכיר מפעל אדיר לתרבות ההלנית. ואמרתי, למה אנחנו, לתרבותינו שלנו, לזיכרון היהודי הגדול, לא נעשה את זה? ולכן במידה מסוימת, כשהרבה פעמים שואלים אותי על שירים אישיים שאני כותב או לא כותב, אני אומר, יש פה שני דברים שונים. יש דברים אישיים שהם אישיים לצד, למשל, שיר שמוקדש, בנפל, לבניי, או שיר שאני מתייחס ביני ולבינה, אבל יש שירים, למשל, או שיר על הנכדות שתכף אקרא אותו, שעל אף שמוקדם מנכדות, הן רק מטאפורה למשהו. לרגע כמעט נתפסתי בחושה וביקשתי מבני שיספר תמונות של הנכדות ואחר כך, לא, לא. כי אז אני כאילו רוצה להשאיר אותו בצורה הזאת, כי מיד אחד החברים שאני לא משמע שיושב פה, כשהוא קרא את זה אמר לי, וסיפר לי סיפור על, שהוא בדיוק רפליקה של הדבר הזה. אז ברשותכם אני רוצה, אני, אם כבר גם כאן, כדי שיהיה סדר כרונולוגי, אני אקרא שיר מהספר הראשון, שאיננו פה, קו השבר, הוא כבר לא קיים יותר, הוצא מהמחזור, והוא נופל תחת מה שהייתי אומר אותו, היסטוריה שהיא שלי ולחלוטין לא שלי. 1955, אנו דומינה, ילד יהודי לומד על גבורה פולנית. הוא רחון על מחברתו וכותב בלהט רב על מעשי אבירים, על קרב גרונוולד, על יאן סובייסקי, שהכניס להם לטורקים ועמד בכבוד מול הקיסר. או, גבורה אדירה, ליבו מתרונן, ציפורן היית רוגשת והיד עולה ופוקדת. להקות, להקות, באויבי המולדת. ועוז היא מובילה בשדה קרב, אבל בכבדות, בכאב. בשובו מבית הספר, אבן גדולה פוגעת בגבו. הוא נעצר. בצעד מובס, הוא נסוק ופונה אל אמו של יהודון צולב ישו, צה לפלסטינה. אבל צערו לא יארך, הוא ילד. מנוחם ישוב לחלום על דרקון ונסיכי בית יגלו.
על זה, על השיר הזה, רק שתי תגובות שאני שמעתי מבני דור, שהם מבוגרים ממני בני דור, שבאו עלו מפולין. אולי האופייני ביניהם היה להזכיר את בן ציון, בן צי, תומר זל, שפעם ראשונה הוא ראה איזה כתב היד ממני, הוא קפץ, משוכן שם בית קפה, הוא אומר לי, שמנדריק, אתה בטח חשב שכתבת את הביוגרפיה שלך, זה בדיוק הביוגרפיה שלי. את ההערה הזאת שמעתי עשרות, אם לא יותר פעמים לאנשים, כאילו נתת לנו את התמונה הספציפית הזאת. לכן במובן זה, זה אינו, גם אם הוא אישי, כי אני כתבתי על אישי, הוא לא נועד להיות כתור אישי במובן של עצמי, כמשפחתי, אלא הוא נועד בדיוק כיד וזיכרון לחיים יהודים שם. באותו אופן אני מבקש לקריא עמוד 23. בעצם את השיר הזה הקראתי לפני 3 שנים כשסגרנו את הערב הקודם, ובעצם כתבתי אותו בבוקר ליום לפני זה, כשחשבתי שכמה דברים שצריך לומר. סבא פיליפ. סבי קיבל ביצה ואני חייב להם לול. סבי קיבל כוס בירה ואני מחויב בחבית. סבי קיבל כדור בגטו ואני חב להם נקמה. אין לי לול ואין לי חבית, אבל חיי נקמה. תוססת ומתוקה ממנה למנה. שתי נכדות צוחקות בלי חשבון. לכן השיר, במובן זה, אני, כל כמה שהוא הכי אישי שאתה יכול, הוא גם לא הכי, הוא באמת טוטלי לא אישי, כי הוא כאילו קו לדור שלם לנו, במובן זה אני מנסה היסטוריה. אתה יכול לשאול למה אדם כותב על עצמו, אז בעניין זה אני נראה כמו מדען. אם אני מגלה תרופה, אני קודם נעשה את זה על עצמי, על בני משפחתי, ואם זה עובד, אני נעבור למעגלים יותר נרחבים. כלומר, אירועים היסטוריים שהדיבורים הם דמויות אלומות לחלוטין, או חצי אלומות, או שיש להם שורש היסטורי כלשהו, כי לפחות לפי יכולתי או לפי דעתי, זו אולי הדרך כמעט היחידה להעמיד איזשהו זיכרון היסטורי בהבזקים, בהבזקים קונקרטיים, כי רק על הדברים הקונקרטיים אנחנו יכולים להתייחס אל הדברים האלה. כן, לפני שאנחנו נגמור, אני חושב, קודם כל אני רוצה להודות, פה יש אנשים באו מירושלים, הם באו מחיפה, הארץ קטנה וגדולה, לא, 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 החלק הפטפוטי, המוזיקה זו אופרה נפרדת. למרות שזה לשניים, זו אופרה נפרדת. אני רוצה קודם להודות לאחותי, בניי, בני הגיע לי בברצלונה בשביל לחבל אותנו מזה, וקודם כל להודות לרעייתי שהייתי, כן, כבר למעלה מ-40 שנה, לא יצאנו ביום נישואינו למצרים, כבר היינו מגיעים לשם ופתחים את המסע בחזרה. לכולם זו בזו שישנם איתי ובשיריי, ואני יודע שרגע שאני אגמור ואצא מזה, יעלו לי עוד לפחות 3 תריסרי דברים שרציתי לומר, אבל צריך להשאיר משהו לספרים הבאים. פרט לזאת, אם אמונים עליי דבריו של בנג'מין פרנקל, אז הזקן היה אומר שדגים ואורחים מסריחים אחרי 3 ימים, ולזה אני מוסיף וזרזים מקדימים, אז צריך איזשהו רגע, תוקטית, מאסטרו, אני מחזיר לך את ה... תודה רבה.